פרשת חברון. משה דיין חפר. כל סוף שבוע הלך, וכשנפתח הגדה המערבית, בשבילו בכלל גן עדן, הוא יכול לחפור, וברצועת עזה יכול לחפור איפה שהוא רצה. ויום אחד דיין הלך לחפור בכפר עזור. עזור יזור, הכפר פה ליד, בדרך מיפו לירושלים, מה שנקרא היום אג'ור, שנקרא היום משמר השבעה, אני חושב, משהו כזה. אג'ור קראו לזה. אג'ור, נכון? זה ליד המסגד היפה הזה, שעוד עומד. חפר, עד שכל החפירה נפלה עליו, והוא נקבר מתחת לאדמה, והוציא אותו בקושי, הצילו את חייו, אבל הוא קרה משהו למיתרי הקול שלו, הוא לא יכול, היה אילם במשך כמה זמן. אחר כך הוא התחיל ללחוש, ולאט לאט חזר לקדמותו. בזמן שהוא הביא אותו לבית חולים, בפסח, 69 אני חושב. 68 כבר. חנן פורת בעיקר היה הרב המשוגע, הרב לוינגר, אסף קבוצה של קנאים, שכרו חדרים בית מלון בחברון, בכניסה לחברון, והקים שם התנחלות. דיין היה משותק. ואז יגאל אלון אמרתי קודם, כל חייו התרכזו איך לנקום בדיין, רץ לשם, פרס את חסותו עליהם, בסיבה אחת ויחידה, לדפוק את דיין. הוא ידע, היה ידוע שדיין הוא ידיד של ראש עיריית חברון, ושזה ממש סכין בגב של דיין. וליגאל כבר לא אכפת כלום, חוץ מעניין של דיין לא אכפת לו כלום. אז הם ישבו שם כמה שבועות, ואחר כך עברו למחנה צבאי בחברון, ואחר כך התנחלו שם בית הדסה, וגם הקימו את קריית ארבע. ואני רצתי כמו משוגע לעשות מה שאני יכול בכנסת, הצעה לסדר היום, מה שניתן היה לעשות, שום דבר לא עזר. אבל זה עוד לא הייתה ממש ההתחלה של ההתנחלות. זה היה מקרה בודד, נחשב למקרה בודד, כשרות עם המורות של 29 וכל הדברים האלה. והיו כמה יישובים על הגבול שזחלו אל מעבר לגבול ודברים כאלה, אבל לא הייתה התנחלות. ההתנחלות האמיתית התחילה בפרשת קדום. זה כבר 70 ומשהו, 75, 6, משהו כזה. לא, לפני זה כמובן היה התנחלות בגוש עציון, שזה כאילו להחזיר את ימים כקדם. למרות זה גוש עציון, זה לא איפה שהיה גוש עציון. גוש עציון היה בשעתו, היה ליד חלחול בדרך לחברון, וגוש עציון פה היה בית המערבה.